<תגל> <תגל> זה הדיבור, תודה רבה שחזרתם אלינו. נבוא ישר למחזור, בתקופה האחרונה אנחנו שומעים הרבה על איכות הסביבה וההתחממות הגלובלית. אז תכירו את חברת UBQ, שפיתחה טכנולוגיה ייחודית להפיכת פסולת ביתית לחומר גלם מתקדם. בימים אלה הם השלימו גיוס של 70 מיליון דולר. ונראה שיש פה פתרון מעניין לבעיה שצריכה להדאיג את כולנו. ולהבין עוד uh, על הדבר הזה איתנו uh, ג'ק uh, ביג'יו, מייסד ומשותף ומנכ"ל משותף של UBQ Materials. לילה טוב. לילה טוב, דני. אז ג'ק, איך הופכים את הפסולת שלנו מהבית לחומר פלסטי? מה אתם עושים? איפה הסוד שלכם? אתם, איך אתם עושים <פיתח> את זה? פיתחנו טכנולוגיה ייחודית, עשינו לה פטנטים בכל העולם. זה מה שמפריד אותנו, מבדיל אותנו מכל שאר השחקנים. התהליכים הקונבנציונליים של מחזור כוללים הפרדה מאוד מדויקת של המוצרים או של החומרים. פלסטיק במחוזר הוא כולו עשוי מפלסטיק. שהפרדת מההשפה, וכנ"ל קרטון, כנ"ל נייר ממוחזר. במקרה של UBQ אנחנו משתמשים בהכל ביחד. שאריות מזון, עם ההמבורגר, והחתיכת עוף שהשארת, ובאת. המרק, <laughs> כמובן כל הקרטון עם הפיצה עם הקרטון המלוכלך, <laughs> הנייר, החיתול, וכל הפלסטיקים <laughs> המעולבים. זה מה שאנחנו הופכים... בצורה ייחודית לחומר אחד שהוא פלסטיק אלטרנטיבי לפלסטיקים הקיימים כולו עשוי מהשפעה להבדיל מהקונבנציונליים שהם כולם עשויים מנפט. תגיד לי, מה בעצם אפשר לעשות מהחומר? עבור מה הוא משמש? או מה מייצרים ממנו בכלל? UVQ הוא בעצם אלטרנטיבה לפלסטיקים הקיימים כל דבר שאתה יכול לחשוב שעושים עם פלסטיק אפשר לעשות עם UVQ מקדונלס uh, למשל משתמש בחומר שלנו כדי לייצר מגשים של אוכל, מרסייס בנס mm -hmm. כדי לעשות uh, חלקי uh, מכוניות uh, פלסטיים, אפשר לעשות uh, 3D פרינטינג, כאילו הדפסה תלת מימד, uh, בעצם הוא, הוא חומר ורסטילי מאוד, uh, שאפשר לשים אותו בכל אפליקציית פלסטיק, uh, בעוד פעם, uh, פלסטיק uh, שהוא עשוי uh, מהשפעה, אנחנו... פותרים את הבעיה של השפעה מצד אחד מנטל והופכים אותו לנכס אה, ומחליפים פלסטיקים שהם יותר מזהמים אה, ותורמים לכלכלה אה, מעגלית שזה בעצם העתיד של כולנו. אז מה שאתם בעצם אומרים, אם אה, הפיתוח שלכם לא צריך יותר הפרדה מעייפת בין החומרים של המחזירים אפשר לזרוק הכל לפח אחד, אין לי אה, אה, יותר אה, סגור. מה שאנחנו אומרים זה ש... אה, שאנחנו מקדמים מאוד את הנושא של, של הפרדה במקור. זה חשוב מאוד שאם אפשר להשתמש בפלסטיק או בנייר ולמחזר אותו למה שהוא היה מקודם, שנעשה את זה. הבעיה בסוף זה שיש שארית עצומה של השפעה שכבר <אז> אי אפשר למחזר כולם. אותה. כי למשל כשקרטון הוא דבוק מהפיצה ומהמוצרלה, אי אפשר למחזר אותו. כנ"ל נייר. UBQ בעצם בא לפתור את הבעיה של שארית... ההשפעה שאין מה לעשות איתה, שבדרך כלל הולכת להדמנה ושם היא אה, יוצרת בעיות עצומות, כמו למשל גז מתאן, שהוא מאוד רעיל. נכון, אז אנחנו לוקחים את הזבל של הזבל, ומביאים אותו חזרה אה, לעולם כחומר חדש. אנחנו שם בסוף כדי לעזור לכולנו למחזר את המוצרים האלה, שאי אפשר בשיטות נדים. קונבנציונליים להביא אותם לצריכה מחדש. תגיד לי, אתם אה, פועלים גם בישראל, או שזה רק בכל מטעם? כן. מרכז הפיתוח שלנו בעצם היה בישראל, בדרום, בקיבוץ אלי. Uh, היום זה מרכז הפיתוח העולמי שלנו, UBQ היא חברה ישראלי לכל דבר, כל הפטנטים שלנו רשומים כאן, החברה מתפתחת, גודלת, ואנחנו מצפים לבנות uh, מפעלי UBQ כמעט בכל מקום בעולם, להשתמש בהשפעה המקומית כדי לייצר חומר לתעשייה המקומית. תשמע, מדהים, כל הכבוד, תמשיך לעשות עבודה טובה, uh, בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. טוב. טוב, אנחנו...